מה שלומך? מה שלומך? אני רוצה להתחיל בזה, להגיד לך שאני מאוד מעריצה אותך. תודה, מאמי, תודה. אני מעריצה אותך. וואו, תודה שבאת. וואו, מה זה כיף, מה זה שמחתי לבוא. פעם ראשונה שאני מעזה בכלל, את יודעת, להתייחס לנושא במפגש עם אישה שעשתה את זה. זה כאילו תופס אותי במקומות הכי חלשים שלי, כאילו, אתה במקומות שאתה לא שלם. אני מבינה אותך. זה לא פשוט לאישה שלא מסוגלת ללד, ברור. זה הכוח הנשי שלנו, ההיריון, נכון. ואם אני מתה מפחד, מתה, מתה. ממה את מפחדת? בוא נשמע, מה הפחד שלך? פוחדת שאני אוהב אותה, ואז אני אקח לה את הילד. אני מפחדת שהיא תתאהב בילד, ואז יכאב לה. לא כל פונדקן מאשרים לה, אתה יודע שיש ועדה. זה מה שהפסיכולוגים בוחנים, לדעת שאת יכולה לעמוד במקום הזה, שזה נטו, נטו, נטו של ההורים המיועדים. החיבור לא היה ביני לבין ההיריון, החיבור היה עם האימא, למה? כל תזוזה בבטן, כל בדיקה היא באה איתי, כל דבר. נתתי לה את התחושה שהיא עוברת את ההיריון. הייתה איתך בהכל? בהכל. אני בכלל לא חשבתי על התינוקת, תיוולד, לא תיוולד. זה התינוקת שלך, קחי אותה. יש לי גם ילדה, אני לא צריכה יותר. ממש ככה? זה שלך, קחי אותה? כן, כאילו זה שלך. אני עשיתי, אני שמעתי לך עליה. אין לך שום שייכות לילדה? שום שייכות לילדה. זה לא שלי. את צריכה פשוט לפתוח טיפה את הראש. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, אם זה לא יפריע לך. אני הזמנתי את מירב לפה, בביבי, הבת שלי. אני רוצה שתכירי אותה. באמת? כן. הנה. שלום. אלה המהממות שלי. היי, נעים מאוד. תודה שבאתם. ראית איזה פופיה? מהממת. אני לא מאמינה שאי אבר יהיה לי סיטואציה כזאת שאני אשב עם הפונדקאית שלי, ככה, כאילו, עם הבת שלי וזה. רוב האנשים דווקא נשארים בקשר עם הפונדקאיות. כאילו, הפידבק שהן מקבלות, הפונדקאיות מהזוג שמתרגש ושמח, זה בונה אותם. זה נותן להם להבין כמה זה ענק מה שהם עשו. זה הכפיים של הזמרת. ככה. אני כל הזמן חושבת שכשרנה בעזרת השם, את יודעת, תהיה גדולה ותשאל, בטח היא תרצה ללכת לראות את הפונדקאית. מה, היא תרגיש יותר שייכת אליה מאשר אליי? לא יכול לקרות, את גידלת אותה. אני יודעת שאימא שלי מאוד רצתה את זה, והיא סבלה מאוד בשביל זה. ואני לא חושבת שזה משהו שהייתי מסתירה או משהו כזה. עד היום אני מספרת את זה בגאווה, כאילו. כאילו, כל כך רצו אותי, זה מרגש. כל כך רצו אותך שבעצם... שעשו הכל בשביל זה. כן. ממש. אני חושבת שאתם הקלתם עליי. באמת, אני לא... הקלתם עליי מאוד. כאילו, יש לי איזשהו סוג של תקווה שאני אלך ואני אולי אפתח את המחסום הזה אצלי. זה יעשה לך טוב. יס-מן, עונה חדשה, ראשון עד שלישי ב-9:30 ב-YES דרמה וב-YES VOD.